ממשיכה, וזה המקום שלי לשתף אתכם מחמדים ומנהיגי החינוך שלנו, שהמספרים מורים על 6,000 במגזר החרדי, על כ2,000 בחמ"ד ועל כ1,000 בחינוך הממלכתי. אני אומרת את זה כדי שכולנו ניקח לתשומת ליבנו, ובמפגשים שלנו עם המנהלים, עם השדה, נחזק את הערך של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אנחנו פותחים היום את הכנס בחודש תשרי, ואנחנו יודעים שחודש תשרי יש לו את הכוח להתחדשות. השבת הקרובה אנחנו נתחיל את חומש בראשית, ואנחנו נתחיל בראשית ברא אלוקים. מסביר הרב חנן פורת בספרו שלהתחיל מבראשית זו תפילה לגילויים חדשים, לגילויים חדשים באוצרות עתיקים. גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. הרב דרוקמן ממשיך ואומר שזאת ברכה גדולה, שאפשר להתחיל מחדש, שהכל יכול ומוכרח להתחדש. ההתחדשות היא ברובד הפיזי וגם ברובד הרוחני. האדם מוכרח להתחדש שוב ושוב, גם במובן הרוחני, המוסרי והערכי שלו, וגם בצד הפיזי שלו. הכל יכול ומוכרח להתחדש. אז בסימן של ההתחדשות אנחנו רוצים להמשיך בחמ"ד. והיום בחרנו לעסוק בעוגן המרכזי שלנו, בכל מה שקשור בחינוך לחוסן אמוני, נאמנות ומחויבות להלכה. בכנסי לימוד תורה בכל המחוזות דיברתי על 5 עוגנים שאנחנו מובילים השנה. והעוגן הראשון שבו פתחתי זה העוגן לחינוך לאמונה ברוח הזמן. תראו, חינוך לאמונה זה הנשמה שלכם, וכל הזמן אנחנו עוסקים. התקופה הזאת מחייבת אותנו ביתר אחריות לשאול שאלות גדולות. לשאול איך אנחנו בתקופה הזאת מחנכים לחוסן אמוני, איך אנחנו מחנכים לתפילה, איך אנחנו מחנכים לקיום מצוות, ליראת שמיים, ללימוד תורה, כשהתלמידים שלנו לא קרובים במגע היומיומי. איך אנחנו עושים את זה היום באופן שמותאם לתקופה שלנו. זו סוגיה שמאוד מאוד מאוד מעסיקה אותנו. תומר, אם אפשר לשיקופית הבאה. אז במפגש היום אני מזמינה את כולנו לשאול שאלות מהות. לשאול את עצמנו שוב פעם, כי אם אנחנו רוצים להשפיע על השדה, קודם כל נעסוק בעצמנו אנו. מה המצפן שלנו? מה הביא אותי להיות מפקח בחמ"ד, בדלת, חינוך ממלכתי דתי? מה וכיצד חזון החמ"ד בא לידי ביטוי בעבודה היומיומית שלי? איפה הנושא של עיצוב זהות דתית בסדר היום שלי? שושי, סליחה על ההפרעה, הזום מוגבל ל100 אנשים, והרבה נשארו בחוץ ולא יכולים להיכנס. וואו. כותבים את זה בצ'אט. הוואטסאפ מעיר על זה. אני אכתוב תכף בוואטסאפ, אני אפתח, כנראה שהלינק הזה, מישהו שינה את המספר משתתפים. אנחנו עוד ברגע ששוש תסיים, לפני ההרצאה הבאה, נשלח גם פה בצ'אט וגם בוואטסאפ, לינק לזום גדול. ושוש, נשמח לקבל גם את המצגת, אם אפשר. אז שוש תסיים את דבריה, ואז אנחנו נשלח לינק חדש, וכולם ייכנסו לשם. ממש תודה לדרורית על ההערה החשובה. בבקשה תכתבו לחברים שלהם. תכתבו לחברים שלהם. אני כותב. וביקשתי מתומר גם... למה לא לשנות את זה עכשיו? זה לוקח דקה. לא, אבל שוש באמצע הדברים, אבל שאנשים לא ישמעו. הכל מוקלט. אני ביקשתי מתומר להקליט את החלק שלי ואנחנו נדאג לשלוח להם, אבל ממש תודה להערה ותשמרו על האנשים. אני אזדרז, בסדר? לשיקופית הבאה, בסדר? אני מחזירה אתכם לחזון החמ"ד שלנו, שאומר שמנהל החינוך הדתי על ראשיו, מחנכיו, מנהליו וכו' מחויבים לחינוך ילדי ישראל ליראת שמיים, לחיי תורה ומצוות. אנו פועלים כדי לקרב ולהתקרב אל אבינו שבשמיים. שימו לב, זה הפתיח של חזון החמ"ד שלנו. אז מה המטרה של היום שלנו, חברים יקרים? המטרה שלנו לצאת מהכאן והעכשיו. אני יודעת שהשוטף שוטף אותנו, אני יודעת שאתם עושים עבודה מסורה, אני יודעת שאתם מלווים את השדה, אני מקבלת אין סוף הודעות ושיחות טלפון מהמנהלים שלכם, שמציינים עד כמה אתם מהווים עוגן עבורם, אז אני יודעת כמה אתם נמצאים שם בשדה. אבל היום רגע אמרנו, נשאיר את הקורונה רגע בצד, נשאיר את היום בצד ונעלה למעלה במהות שלנו, נשאל את שאלות היסוד שלנו, נחזור לאידיאל הגדול של לשמוע החמ"ד קיים ונבקש להתבונן בעין מחודשת.
נבקש להתבונן בעין מחודשת, לשאול שאלות בהמשך לרוח התקופה, הדור וממצאי המחקרים. אחריי מיד יתחיל הסטטיסטיקאי דרור יהב, שיביא לכם מחקרים שנעשו על הבוגרים שלנו של החמ"ד. אתם תראו שהמחקרים, התוצאות הן לא פשוטות. יהיה לכם מה להגיד, אתם תזוזו בכיסא. אני ממש מבקשת מכולם, לא להתחיל להתווכח על האחוזים, האם הם נכונים כן או לא, אלא להישאר במהויות הגדולות ששואלות מה הסיפור הזה מספר לנו, ומה זה אומר מבחינת ההתבוננות שלנו פנימה. כן חשוב לי עוד להדגיש שאנחנו במסע מתמשך. תומר, השיקופית הבאה. המפגש הזה הוא לא חד פעמי, הוא רק פתיח להמשכו של תהליך. אחרי היום אתם תחזרו למחוזות שלכם, ביחד עם המחמדים שלכם, תסכמו את התובנות המחוזיות שלכם. אחרי התובנות הארציות יהיו תובנות מחוזיות. כל המועצות מפקחים שלנו לאורך השנה יעסקו בנושא הזה. אנחנו נרצה שהקבוצות שפועלות היום ימשיכו כקהילות למידה לאורך כל השנה. אנחנו נקיים שיח סקטוריאלי במועצות הבאות, וגם נמשיך צוותי עבודה שכבר התחילו לפעול השנה בהובלתה של מיכל דהן. אז חברים יקרים, אנחנו נכנסים עכשיו לתו הסגול של הלמידה של היום. והתו הסגול שלנו, אני ממש מבקשת, היום מושקע. אתם יודעים שגם אתם, כשאתם בונים ימים, כמה אתם משקיעים בימים הללו. ואנשים השקיעו, המחמדים השקיעו, ההנהלה מצומצמת, מיכל דהן שמובילה את כל היום. ואתם, אז אנחנו מבקשים את כולם, ישיבה מול מסך ומצלמה פתוחה. אני מבקשת מצלמה פתוחה, מסך גדול ולא סמארטפון, כי קשה לשבת כל היום מול סמארטפון. נוכחות מלאה ופעילה שלכם לאורך כל היום, וכניסה ויציאה בזמן. אנחנו מדברים על מיומנויות של לומד עצמאי, אז היום אנחנו במיומנויות של לומד עצמאי. וכמובן, איסוף ותובנות שלכם לאורך כל היום, קחו לכם דף, תאספו תובנות מכל מושב ומושב. אני מבקשת לסיים בתודה. קודם כל, תודה לכם, כפי שאמרתי, על ההובלה היומיומית ועל המנהיגות הגדולה שלכם. תודה למרצים שילוו את היום, דוקטור דרור יהב, הרב יהודה ברנדס, הרב יונה גוטמן, הרבנית תמי ביטון, הרב שלמה וילק, ונמצא איתנו גם הרב אבי גיסר, וראשי המזכ"לים של תנועות הנוער. כמובן, תודה לצוותים שלנו, למיכל דהן הסגנית הפדגוגית, לאתי אורלב, לרב תומר גרוסמן שמוביל את כל החמ"ד הדיגיטלי, תודה גדולה, להנהלת החמ"ד, למפקחים הארציים שלנו, בועז קולומבוס, יעל ונדייק, אסתר חטב, למחמדים במחוזות שלכם ולמובילי הקבוצות. בעזרת השם שיהיה לנו יום פורה, מוביל ומשפיע. אני מתכבדת להזמין את דרור יהב, שערך עבורנו את כל המחקרים, יביא את הנתונים, אבל בעיקר גם יביא את התובנות, והמשימה שלכם... ופה כדאי לשנות את הזום. כן, עכשיו אנחנו שהמפתחים כולם ייכנסו. בדיוק, ורק אל תנשרו לנו בבקשה. לאן ננשור? ואתם אוספים את התובנות, אנחנו צפויים למסע של 20 דקות מרתקים. בבקשה. רק תעתיקו את הכתובת כדי שאני אוכל לסגור את החדר. בצ'אט יש לכם את הכתובת החדשה, וגם בחמ"ד משפחה. שלח אותה בקבוצה, תומר. שלחתי גם לקבוצה, שלחתי. אבל מי שלא בקבוצה, שיעתיק מהר, דוקטור יהב איתנו, שיהיה לו את הכתובת גם. מיכל, תשלחי לדוקטור יהב. תגידי לזיו שתיכנס עכשיו... תשלח בבקשה למייל, תומר. למייל אני לא אוכל לשלוח, כי אין לי את המיילים של כולכם. יש בוואטסאפ ויש פה בצ'אט. בסדר. תודה. בבקשה. צריך להיכנס לקישור ששלחת? כן. עכשיו? כן, עכשיו.